טסתי למקסיקו שנמצאת בצד השני של כדור הארץ בשביל לגלוש על הגלים הגדולים בעולם. בוולוג הזה אתם תראו בדיוק איך זה לטוס למקסיקו ואיפה גולשים שם. למה עשינו מסע של יום שלם בשביל להגיע למקום מסוים, ואת כל החוויות שעשינו לאורך הטיול. היי, שומעים אבל? מה זה, היא עובדת? אני לא יודע אם שומעים. היא עובדת? נראה לך? מה זה, אחי? איפה אנחנו? ראינו אנחנו במקסיקו, אחי. לא, אין סיכוי. מקסיקו, אחי. לא. מה זה, הוא אמר מקסיקו? מי? שווה מקסיקו. היידה ולוג מקסיקו, ברוכים הבאים לעונה 2. About 14 שעות טיסה מקסיקו סיטי, אחרי 14 שעות ויש לנו עוד טיסה של שעה וחצי. אז ברוכים הבאים בפוארטו. אנחנו כאן כבר ביום השני שלנו. אתמול רק הגענו, רק הלכנו את הדברים, רק ראינו את המקום. היום אני אומר להראות לכם קצת את פוארטו אס קונדינו. לא מתחילים לפני חביתה, ביצים והצד. אני גמור. אז תכירו, אנחנו מטיילים 4 חברים. גל, שאיתי נקטל וראיתם אותו בהרבה מאוד ולוגים. ליאור, החבר הכי טוב של גל מהצבא, ומפה 6 חודשים מטיילים יחד בדרום אמריקה. ארטיום, החבר הכי טוב של ליאור. ונוכרי, איש הוולוגים מהקר שבא לעשות קצת כיף ולתפוס כמה גלים. say cheese. תודה. אז את השבוע הראשון אנחנו מתחילים בפוארטו אס קונדינו, ולקחנו לנו דירת עיר חבודה. למדי. כמה שזה קלאסי, כמה שזה קלאסי. גל. אתה רוצה נעשה לך ביצים, אחי? Life is good. עד שנתראה. אחי, זה גל! וואו! זה גל! וואו!
משהו שאני שונא. פשוט אם אהבתם אותו, תעשו סאב לערוץ, תעשו לייק. אני אוהב אתכם גם אם לא. וואו. שמע, איזה סשן הזוי. סשן הזיה. אני הייתי בעננים, אחי. באמת שזה מה שבאתי בשבילו. אני קם בבוקר במקום הזה, אני כבר בעננים. say cheese. הולה. הולה. איזה יופי. Hello, hello. Let's doing vlog and go home. בוקר טוב לנו. עכשיו זריחה, כמה שאנחנו אוהבים זריחות. בוקר אור. הרגשנו מעולה. לאן נוסעים? תגיד לי אתה. צ'קאווה הוא אחד האיים המעניינים במקסיקו, ומה שיפה בו זה שהאוקיינוס פוגש את הג'ונגל. האווירה שם מאוד מיוחדת ושקטה ומזכירה קצת את סיני. יש גלים, הרי בשביל מה באנו. מסעדות על החוף והרבה צ'יל. רגע, אבל איך בכלל הגענו לצ'קאווה? הקטע עם צ'קאווה שזה קצת טרחה להגיע אליו. הוא אמנם במרחק של רק שעה וחצי נסיעה מפוארטו אסקונדידו, אבל בואו תראו את המסע שעברנו. התחלנו בלקחת קולקטיבו למרכז פוארטו אסקונדידו. קולקטיבו זה כמו אוטובוס, רק דרגה אחת פחות. מהמרכז לקחנו אוטובוס לצומת זפוטליטו. מצומת זפוטליטו לקחנו מונית לעיירת זפוטליטו. עיירה קטנטנה רצח, וישר כשנכנסים אליה אתה מרגיש שחזרת 50 שנה אחורה. מה, זה קראנץ' פיסטוק? הדורה מוגבלת, אח שלי. רק 200 שקל. וואו, מה אומר לי? כך? לבוקר טוב? יש פה את החלבון הזה עם ה-200 גרם סוכר. 9.7 גרם סוכר ועוד 6.72 ל-100 מיליל. 330. וואו, נראה טוב. תן לנו איזה ביס. וואו, איזה ביס! וואו. כן? או! lovely. זה לא הערוץ הזה. ליאור רב עם טוקים. אוי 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 אוי. היי, ליאור. הצפנת אותו, ליאור. ליאור. זה מניאק זה, אחי. ליאור, 40 גרם חלבון. מה אתה מגר אצלי בוולוג? תגיד לי. והמשכנו את המסע לצ'קאווה. לקחנו סירה לאי צ'קאווה, וכשהגענו לקחנו עוד קולקטיבו לחלק המערבי באי, איפה שהגלים, והחלק היותר מעניין. הגענו, ליאור? ברוך הבא לגן עדן, ברוך הבא לגן עדן, אח שלי. יש פה גלים נודר. נראה קצת מבולגן. איחוד פה. תראה, יש פה פאקינג בוריטו מטוגן, אחי. תן לנו את זה. 2, 1. וואו, מוי ביין. זה צ'ימיצ'נגה, אנשים. צ'ימיצ'נגה! בשביל לגדול, צריך לטחון. טוב, אנחנו פה בצ'קאווה. האמת שהגל היה לא כזה משהו. תקשיבו איזה זרם, לקחתי 3 גלים, נשבע לכם, והחדירה הייתה כל כך מוגזמת שלא יכולתי להיות עם הגופרו. אבל, נורא פשוט אווירה... חיים יפים. אני אוהב אתכם. אם נשארתם עד כאן, תעשו לייק, תעשו סאב. זהו, אם אהבתם ואם לא אהבתם. איזה יום אנחנו, גל? יום רביעי? לא, של הטיול. איזה חמור. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבע העם, ואנחנו הולכים לגלוש. מה יש לך להגיד לבלוג? שיהיה סשן מרגש, אמן. כן? כן. יש סשן מרגש? אבל קודם הייתי סשן. טוב, המצב הוא כזה, שכחתי להביא את הגופרו. לא יכול לעשות סשן היום כי היה גל מטורף. וואו, היה סשן נפצי. צריכים לדפוק המבורגר, מלא חלבון, בשביל לגדול צריך לאכול. היידה, תן לי מוזיקה, אילי. הגענו בתיאבון, אחרי זה אנחנו הולכים לדפוק איזה סשן, היה סשן מרגש, אמן.
זה ליאור וארטיום? איך השייק? יא מניאנה. מוי ביאנה. מוי צ'ימי צ'ונגה! כן, איך הבוריטו? וואי, לא השארת זכר. אני לא יכול לדבר. יאללה, אתם באים לגלוש? באים. איזה נוכל, הוא לא גולש בכלל. כמו שהבטחתי, אנחנו בסשן ערב, מה אומר מי? Let's go. Two hours later. תקשיבו, הגענו לזיקתלה. מה אתה אומר, אחי, על הגל? עוד לפני שנראה להם, מה אתה אומר? גל מטורף. הוא עדין, הוא עדין. זה אחד מהחופים הכי ידועים כאילו במקסיקו. בכללי עובר שם הסבב העולמי של התחרויות. אין מילים. אחי, מה? אחי, לא! לא! דגל אדום. It was at this moment that he knew. He fucked up. בוקר אור, אנשים יפים שלנו. קמתי היום בבוקר, תראו את הווילה המטורפת הזאת ואני כבר אסביר לכם איך הגעתי ואיפה אני נמצא. לקחתי את האופנוע, הדלקתי את המפתח, הגעתי לים ככה דבר ראשון בבוקר לראות את הגלים, לראות את המצב של הים, את הכמות גולשים, את הכמות אנשים. האמת רציתי לאכול איזה ארוחת בוקר, נכנסתי לאיזה מקום ממש חמוד, הזמנתי לי איזה קרפ. מצטער לקחתי את הקרפ כי בשביל לגדול צריך יפה מאוד. ואנחנו בחופשה, אז הכל טוב, אנחנו מרשים לעצמנו. החיים זה לא קיצוניות, וואי. כתוב אפילו בספר שאני קורא, לעולם לא בקיצוניות, תמיד במידה הנכונה. בכל דבר אנשים. בכל דבר, אין זה לקום מוקדם, להתאמן, לאכול. אוקיי, נחזור רגע למסעדה, ואז באתי לפה, לקחתי לי סולסיטו, שאני כל יום שותתי את הסולסיטו הזה, זה מנגו, פסיפלורה. וואלה, החיים הטובים. אוקיי, עכשיו שאנחנו פה עם הסולסיטו, אני אעשה לכם את המדריך המלא לפורטו אסקונדידו. כי אני פה כבר שבוע וחצי, ואני יודע כאן הרבה, אכלתי בהרבה מקומות. אני מכיר את הגלים, שזה הדבר הכי חשוב שבאנו עבורו. קודם כל, נתחיל באיפה אנחנו. אנחנו בצד הפסיפי של מקסיקו. הצד הפסיפי זה הצד של הגלים. אם תסתכלו על המפה, תראו שהצד הקריבי הוא מיין כמו הים התיכון, סוג של אגם כזה, ולא מגיעים הזרם מהאוקיינוס.
יפה, עכשיו אנחנו צוללים קצת פנימה, אנחנו נמצאים בפורטו אסקונדידו. פורטו אסקונדידו ידועה בגל בזיקטלה, שהוא נחשב לאחד הגלים המטורפים מכמה סיבות. דבר ראשון, הגובה שם יכול להגיע לגובה מטורף, ודבר שני, שזה נשבר על חול, שזה לא קורה כמעט באף שבירה בעולם, שהגל כל כך גבוה ונשבר על חול, כל כך קרוב לחוף, שזה הזוי. תקשיבו, אתם רואים את זה כאילו בוולוג, אבל אתם לא צריכים להבין את העוצמה והכוח של הדבר המטורף הזה, שזה הזוי. אוקיי, זה הזוי ואי אפשר להעביר את זה כאן, אז פשוט כאילו צמחו עליי. אין לכם ברירה. אז החוף המפורסם בעצם בפורטו אסקונדידו זה זיקטלה. עכשיו, זיקטלה זה כל הרצועת חוף, והגל הכי טוב נמצא בדיוק פה. אנחנו נמצאים אבל בלפונטה, שזה כביכול הפוינט של זיקטלה. עכשיו, כל הגלים פה הם לפטים, והבעיה בלפונטה שזה פיק מאוד מאוד מפוצץ. מאוד. בעיקר במקומיים, שזה הכי בעיה, כי הם פשוט מכירים את הגל כל כך טוב, הם מכירים את כל הסלעים שם, הם פשוט לוקחים מעל הסלע, אתה לא יכול לקחת את הגל, ולנו נשארים הפירורים, אבל כמו שראיתם, פירורים טעימים מאוד, גל ארוך מאוד, 20 שניות גל, כאילו 15, 20, 30 שניות גל, אם אתה לוקח את זה ממש מלמעלה. עכשיו, אם נעזוב רגע את הגלים ונדבר לכל שאר האנשים שמטיילים פה. פורטו אסקונדידו זה מקום ממש גדול, ורוב התיירים ורוב הישראלים מתמקדים בלפונטה. שלפונטה זו השדרה של איפה שנמצאים כל המקומות שלה, כל המסעדות של התיירים, כל הבתי מלון של התיירים. והכל פה מאוד מאוד יקר ומאוד מותאם באמת לתיירים, זה לא המקסיקו האמיתית. עכשיו, אחרי שהזמנתי את הקרפ, פתחתי את הספר, והמשפט הראשון שהיה זה לכתוב במחברת מה היית עושה אם זה היה היום האחרון שלך. פתחתי את המחברת ופשוט כתב מה הייתי עושה אילו זה היה היום האחרון בחיי. קודם כל, הייתי מסתפר לכבוד המאורע. גולש כמובן, מתאמן כמובן. נמצא פחות בטלפון, ויותר מוקיר תודה, מחייך יותר ואוהב יותר, ומראה את זה גם למשפחה שלי ולחברים. טיול הזה, אתה לומד באמת מה חשוב, מה עושה אותך מאושר. קודם כל, הייתי מסתפר לכבוד המאורע. אנחנו הגענו פה ככה בלב העיר, אין כמעט תיירים, שזה וואלה כל המקסיקנים, קצת מלחיץ אותי, לא יודע למה. וואלה, לא נראה מבטיח במיוחד. Listen, only him, okay? Thank you, amiga. היידה. וואלה, איך יצא? אמרתי לו רק בצדדים למה, פחדתי על הלמעלה, אבל נראה לי יצא חמוד, כאילו, מה כבר יכול להיות? גולש כמובן. אנחנו כאן בלפונטה, בוא נלך לתת בראש, אה? היידה. מה קורה אנשים? כאן נילי העורך. עצרתי את הסרטון הזה כי הגל הבא הוא אחד הגלים הכי מיוחדים שלקחתי. אני עדיין לא יצא לי לקחת צינורות, והגל הבא הוא היה צינור, ואני פשוט נפלתי בתוך הצינור, אז אני עומד לראות אותו ביחד איתכם, ממש עכשיו, אז בוא נתחיל. אוקיי, רואה את הגל, חותר אליו, אני רואה שהוא עומד להישבר ממש מהר, ממש חזק, אני יודע שצריך לעמוד מהר. אוקיי, אתם רואים, הדרופ ממש גבוה, סבבה, בגופרו זה לא נראה ככה, אבל הדרופ גבוה. אם אתם רואים, כל האנשים מסתכלים עליי, הם קולטים שזה עומד להצטנר, וגם אני מבין את זה. מה שאני עושה, אני רואה את הקיר עומד להיסגר, אני נצמד לקיר, בום, הוא נסגר עליי. פה עמדתי גבוה מדי, צריך להתכופף עוד ולהיות קצת יותר מהיר. אבל אם אתם רואים, כאילו, אני שם הרבה זמן, ואני מרגיש שאני שם, ובום, אחרי כאילו איזה אולי 3-4 שנים שאני בפנים, פשוט הליפ כאילו, אני פשוט יוצא דרך הליפ. אבל זה כל כך ריגש אותי, זה כאילו, ממש הרגשתי בצינור, כאילו זה... וואו.
טוב, בואו נחזור לסשן. אם אהבתם את הניתוח של הגל, תכתבו לי, אולי נעשה סרטונים של רק ניתוח גלים, זה יכול להיות מעניין. רעיון טוב, אילי, רעיון טוב. בואו נחזור. אילי. זה, that's my man, thank you man. גויבן, הרבה יותר מדי אנשים, גלים הרבה יותר מדי קטנים, נלך להנחם את עצמנו. הנה זה עוגת בננה בשקיעה, וואו איזה פיפי. טוב, הגיע הזמן לעבור. לא. טוב, אנחנו כאן בשקיעה, מעוגת גזר, וככה עם הספר שלנו. וואו, רואים את הגלים, איזה אווירה מטורפת, אני פשוט לא יכול להסביר לכם. לחיי החיים האלה, אנשים. יאללה, מה אני כזה רגשן? לחייכם, אנשים. שר לתוך השריר. וואלה, כאילו רק ברגעים האלה שאתה יושב כאן מול השקיעה, ומסתכל בכל האנשים שיושבים על החוף, כאילו צופים בשקיעה, אתה מבין הכל נמצא בתוכנו, ושום דבר חיצוני לא יכול להביא אושר, ואושר מגיע מבפנים. מאשכרה לשבת בשקיעה ופשוט להיות נוכח, וכאילו לא להתעסק במחשבות שמטרידות אותך ביום יום, ליהנות מהרגע הזה. וואלה, הוא מדהים, אחוז שרמוטה. וואו, אם אתם אוהבים את הוולוגים ואתם אוהבים את מה שאני עושה ואתם רוצים לתמוך בי, תלחצו על הסאב, תלחצו על הלייק. אתם יודעים שאני מאוד אוהב אתכם, גם אם תעשו את זה, וגם אם לא תעשו את זה. וואו, אני חייב להראות אתכם. מצאתי איזה כמה ידידות חברות, גברות על חלל, ואנחנו פה הגענו לאיזה חוף, תקשיבו טוב. ספרי להם איך הגענו לחוף הזה. אני לקחתי אותם, סתם. איזה נוכלת. הגענו למקום, חד משמעית, המקום הכי יפה בפוארטו. מה אתם אומרות על החוף? וואו! טוב, אנשים, נגמר החלק של פוארטו. אם אהבתם את הוולוג, געגעתם לוולוגים, אנחנו עוד נחזור ובגדול. זה עוד ככה, אתם יודעים, רק טעימה לפני שחוזרים לתפריט, חוזרים להתבנזר, תראו איזה כתף נהיה לי מהמצלמה. אם אהבתם את הוולוג, תלחצו על הסאב, תלחצו על הלייק, לחיי קוקוסים. אני אוהב אתכם, ואנחנו נתראה, בטוח שאנחנו נתראה בוולוג הבא. ידע לך הטוסיק מה שהגעת לפה. תודה רבה.